איזה יום שמח לי היום, איזה יום! שלום לכם. לא תאמינו, אבל מגיע לי מזל טוב. אז בשעה טובה ומוצלחת, לאחר חבלי לידה לא קלים, נולדה לי בייבי. כן, בייבי. בייבי שואו. ושמה בישראל שבוי משקל. היא מקסימה, שובבה ומלאת חיים. ואני, כאמא טריה, דאגתי להכיל אותה בסיפורים מדהימים, לפנק אותה במוזיקה מקורית. שכרתי בימאי מקצועי כבייביסיטר. ואקשן! והלבשתי אותה בתפאורה חדשה. השבוי משקל הקטנה התפתחה יפה. היא למדה לסחול, ועכשיו היא בשלב שהיא כבר עומדת על הרגליים ומתחילה ללכת. אז מאחר והשקעתי בתהליך הצמיחה שלה המון משאבים כלכליים, שפשוט רוקנו את קופות החיסכון שלי ושל מקורביי. אז בייבי שבוי משקל צריכה אתכם, שתהיו לה לאחים גדולים ואוהבים, תעזרו לה לגדול ולהתעצם, ולהגיע לכמה שיותר אנשים, שיוכלו ליהנות מהצגה מקורית ומרתקת, שתחזק אותם בהתמודדויות שלהם. תודה רבה לכם. תודה רבה שהקשבתם, ומקווה לראות אתכם, את כולכם, בהופעה הבאה שלי. תודה לכם.